יש דברים שלעולם יציינו לגבייך. למשל, אם את הבת של שדרני הרדיו המפורסמים גבי וורד ינון. היא גדלה בילדות רגילה וחילונית למהדרין, אחרי צבא, כתבת בידיעות אחרונות, היא מחליטה לחזור בתשובה. אז אחרי 20 שנה, האם היא מרגישה חרדית? מה זה להיות גשר בין העולמות? והאם גם הילדים שלה כותבים מכתבים לאלוקים כמו שהיא עשתה בגיל 6? בואו נכיר את אפרת ברזל. שלום אפרת ברזל. שלום. אז מאיפה בא לך הרעיון בגיל 6 להתחיל לכתוב מכתבים לאלוקים? אני חושבת שלכל ילד באשר הוא ילד, יש עולם פנימי קסום כזה, וכשמותר לנו להתחבר אליו, אלוקים נמצא שם עמוק בפנים. אחר כך מטשטשים לנו את זה, את יודעת, אומרים לנו, לא, זה לא הגיוני. לא הסכמתי לנטוש את הנקודה הזאת. ונכון, הייתי כותבת לו מכתבים ומחברות, ואפילו פגשתי חברה לא מזמן שהייתה איתי בתיכון, והיא אמרה לי, חזרת ברור, הרי היית כותבת בעזרת השם מכיתה א' על כל דף עם 7 קווים מתחת. אבל לא באת מבית כזה, גם לא דיברו על אלוקים, אז מאיפה בא לך בכלל הרעיון? קראת את זה בספרים? מאיפה בכלל שמעת על זה? אז סיפור מאוד ידוע שכשהייתי ילדה בת 6, אבא שלי היה צריך לעזוב את המקום המופלא הזה מבחירה. זה לא היה משהו בעל כורחו, והוא נסע להיות שליח עלייה באנגליה, בלונדון. ושם הכרנו, הכרתי אותה כבר קודם, אבל ערכו אותנו כל שבת, משפחה של אבא, אחות של סבתא שלו, אין חברה שלי ואין אישה שהייתה בהרצאה שלא מכירה אותה, קוראים לה דודה מדי. הייתה חסידת בלס, והיה לה לב רחב ואוהב. ושם פעם ראשונה ראיתי בתור ילדה חילונית מישראל, שולחן שבת. תורה, שירים, יידישקייט של קרפלח וקניידלח, ושם התחיל להידלק האור היהודי, שלא הסכמתי להתנתק ממנו עד רגע זה. וגם בילדות איך את ממציאה מצוות. את זוכרת אולי כמה מצוות שהמצאת? זו שאלה, תראי, זה מדהים, כי הרבה פעמים לבעלות תשובה שאני מדברת איתם בכל מיני מפגשים כאלה ואחרים, אז אנחנו תמיד אמרות על זה שיש מצוות שאת פשוט יודעת שהן מצוות, עוד לפני שלמדת בכלל משהו מהתורה, משהו כזה מין סמי של אברהם אבינו, שידעו את כל התורה כולה והיו כליותיו כליות יועצות, אז כן, היו מצוות שידעתי מתוכי שהן כאלה, גדלתי בתוך נערות חילונית, בגרות, צבא, ותמיד ידעתי אמיתות כאלה שהיו שתולות שם בפנוכו שלנו כילדות יהודיות, בוודאי. באיזה בית גדלת? חוץ מהנושא הדתי, מה תתארי? אתם שני אחים, את הגדולה, נכון, אפרת אני ואורן. ואורן. שני ההורים שדרנים, נכון. מאוד מפורסמים בכל ישראל, ברשת בית. איזה בית גדלת? אני חושבת למרות שההורים שלי גרושים, אגב, וזה התחיל כשהייתי ילדה די צעירה, תמיד היה בבית שלנו איזושהי אווירה חמה ואוהבת. אני לא מוכנה לוותר על אבא ואימא שלי כסבתא וסבא היום בעניין החמים ואוהב. תמיד הייתה אחות צהריים חמה. אימא שלי פריקית של אוכל בריאות הייתה ועדיין תמיד הייתה קוסמת ותחינה. מעולם לא הייתי ילדת מפתח, למרות ששניהם עסקו בתחום של על הקו הבוהמי כזה של צילומים ואולפנים, תמיד היה לנו בית נורמלי. ואני לוקחת את זה עד היום אל תוך הבית שלנו, וכמו שאמרתי קודם, זה בוער בי, תראי כמה זה בוער בי להגיד את זה, שאני לא חושבת שילדים שהם הופכים להיות בעלי תשובה, וההורים שלהם מאוד חילונים עד רגע זה, אסור לפספס את הקשר האוהב הזה של אבא, אימא, נכדים, ואפשר לעשות את זה בנזקים מזעריים ובאהבה גדולה. חשוב לי. בילדותך, את נמצאת כאן המון. אנחנו נמצאים באולפנים של כל ישראל, באלני המלכה, אולפני הרדיו המיתולוגיים של כל ישראל. ואת נמצאת כאן המון. את מגיעה עם אבא ועם אימא. איך מרגיש לך להיות כאן עכשיו שוב, לחזור לכאן? אני גם לא מתביישת מהצוות הנחמד הזה שהגיע כאן איתנו לציון. אני מתרגשת. אני לא יודעת להסתיר את זה. יואו, זה האולפן המיתולוגי של רשת גימל. וואי, אפרטוש. פה היה צריך להיות בשקט. פה בפנים הייתי מתאמנת על להיות בשקט, שקט משדרים. עם האור האדום כמובן דולק, הייתי מתאמנת על לא לנשום, על לא... ורציתי להיות בתוך האולפן עם אבא, זה אתגר, את יודעת, והחלון העגול הזה, וואי, החלון העגול הזה. אני זוכרת שהייתי יושבת עליו עם רגליים למעלה וגב אחורה, וכל פעם רואה איך אני גדלה ויש פחות מקום להיכנס, זה נראה לי לולייני לגמרי. רדיו לא רצית לעשות?
אני חושבת שהייתה איזושהי תקופה בגיל, אני חושבת שכל ילד עובר את זה, של מחשבות עם עצמו אם הוא הולך בדרך הוריו או לא הולך בדרך הוריו. עזבי עכשיו תשובה ועניינים כאלה, אלא זאת שהייתה תקופה בילדות שהייתי אומרת, מי שעובד בעבודה עיתונאית, כל הזמן יש לו שיעורי בית. הוא כאילו, את גדלתי בבית כזה, אז אם רואים משהו ברחוב, אז זה שווה כתבה או לא שווה כתבה. אחרי שגדלתי הבנתי שזה לא כזה נורא, ואתה חי את זה ואתה בעצם נושם את זה, אז אתה יכול להסתדר עם הכל. ואת מבחינתך הלכת בדרך של אבא ואמא או לא? כי את הלכת לעיתונות, ועד היום את בעיתונות. אני יותר בהרצאות, נכון שיש לי טור אישי שאני כל כך אוהבת ביתר. וגם אז, כשאחרי קורס קצינות, את הולכת לעבוד בידיעות אחרונות, את עיתונאית. נכון, אז כנראה זה ג'וק משפחתי שלא יכול לעזוב. זאת אומרת, זה לא באמת עזב. בהחלט, בהחלט. וזה תמיד כיף, את יודעת, להיעזר בהם ולהתקשר לדובר ההוא או ההיא. ולא מזלזלים בתקשורת החרדית, בעיתונות החרדית. להפך, להפך, תדעי, אני רואה כל הזמן שכשאני פונה בשם עיתונות חרדית, אז משהו בעיתונות החילונית מעריץ את התהליך שהחברה החרדית עוברת, רגע, את צריכה משהו? אוקיי, אז נעזור לך. בכלל, אני חושב שיש כבוד גדול משני הצדדים. אז פה את בבית. ממש מרגישה בבית, מרגישה, זאת, להביא אותי לפה ולא לתת לי להתרגש, זה כמו לאסור אותי בחלוב, את יודעת, אבל אני מרגישה פה, כן, מין, אפילו בריח שאי אפשר להעביר את זה בצילום, יש פה משהו שלא עבר, זה לא עבר, לא באווירה הכללית ולא בריבועים האלה שהייתי הולכת עליהם, לא, לא, הכל נשאר פה אותו דבר. אז אחרי הילדות המקסימה כאן בלני מלכה, אתם גם באיזשהו שלב עוברים דירה להרצליה, את לא ממשיכה לגדול בירושלים, אבל עדיין כמובן הקשר העמוק ללני המלכה ולכל ישראל, וככה ילדות רגילה, אחר כך צבא, קורס קצינות, אחר כך את מגיעה להיות עיתונאית בידיעות אחרונות, קצת ממשיכה את אבא ואמא בתחום העיתונות, ואת הופכת להיות כתבת רכילות, ואיכשהו זה לא נדבק לי אלייך. איך הגעת לזה? נכון, את יודעת שעשיתי את התפקיד הזה, נהניתי אפילו לעשות אותו. אבל כל הזמן משהו כינן שם בפנים של האם זה נכון, את מדור רכילות טוב, את רוצה להיות טובה, אנחנו עובדות לעבוד נכון. אם כבר עושים, אז לעשות טוב. בדיוק, זה מוטו שגדלנו עליו, אנחנו מצטטות בו ברגע זה. גם אתם מוצא פולני? גם אנחנו. אנחנו לא, אבל הפולניות אצל כולנו. זה עוד יותר מחדד את העניין, אבל אם את עושה משהו, את רוצה לעשות אותו טוב. וכשעשות מדור רכילות טוב, את צריכה לפגוע. ואת צריכה לגרום לאנשים לבכות, ואת צריכה להוציא בדיוק את הפלפלים ואת הסקופים הכי טובים, ומשהו שם לא מסתדר לי, ועשיתי את זה, ואהבתי את האנשים שהיו סביבי, ועד היום אנחנו חברות. אבל היה משהו שחיפש עומק אחר, ולא רציתי להרפות ממנו, והלכתי ובדקתי את זה. בתור ילדה גדולה, עזבי שנייה ילדה בת שש, למדתי המון שיעורי תורה, בסלע, בהרצאות, בכל מיני עניינים. וככל שגדלתי והבנתי יותר שזה סיפור אמיתי העסק הזה, אתה נכנס לקונפליקט פנימי עם עצמך, את יודעת מה, אתה כן תהיה יהודי אמיתי, אתה לא תהיה יהודי אמיתי, בוודאי. ועזבתי את המדור. יכול להיות אגב שדווקא המקום הקיצוני הזה של מדור החילות, שזה באמת ככה מאוד קיצוני, יכול להיות שהוא דווקא היה איכשהו אחד השלומים האחרונים לפני החזרה בתשובה. אמיתית. אז איך באמת את מגיעה לחזרה יכול בתשובה? יכול להיות, יכול להיות. אבל את יודעת, אני תמיד גם אומרת לחוזרי בתשובה חדשים, וגם זה לא זבנג וגמרנו, ואוי ואבוי אם זה זבנג וגמרנו, כולנו יודעות את זה. זה תהליך, וככל שהוא, בפסיכולוגיה אומרים, trust the process, תבטחי בתהליך, אל תמערי לשים כיסוי ראש, אל תמערי אל הגרביים האלה, כי זה לא נכון, והנפש מבקשת איזושהי איטיות וסטדינס בכל תהליך שהיא עוברת, הוא הריון של הדבר הבא. אופס, את יודעת, אני מופיעה עם אבא שלי, הרבה. מול נשים חרדיות, מאוד חשוב לנו לעשות גשר בין הציבור החרדי והחילוני. אוי, נדבר על זה עוד מעט מההמשך. והוא יודע, תראי איך אני כשלתי בלשוני, והוא יודע שמול נשים לא אומרים את המילה הזאת, יש לו מילון שהוא מתרגם, חרדית חילונית, לא אומרים את המילה הזאת, אומרים במצב. אז גם מצב לוקח הרבה זמן עד שאתה הולך לתוך עולם של תשובה, וחשוב ומה מביא אותך נכון. לעולם של התשובה? מה זה שם שהתחיל להתניע את כל התהליך הזה? אם את שואלת אותי בתור אימא ואישה בוגרת, פשוט נקודת אמת וחיבור לבבי עמוק. למדתי הרבה דברים לוגיים של תורה, אמת, את יודעת, והאם כל מה שכתוב נכון או לא. כן, אני יודעת את החומר הזה. אבל מה שהכי מחבר אותי באופן אישי, ואני חושבת שגם בזה עוסקות ההרצאות שאני מעבירה, זה בחיבור הנשי,
הלבבי העמוק של קשר בין אדם לאלוקיו. כי כשאתה בשקט של עצמך, לאו דווקא בתקליטייה, בתפילה, יכולה להיות בבית כנסת או מול הים לצורך העניין, עם ג'ינס קרועים או ביום כיפור קודש הקודשים, כשאתה יודע שאתה נוגע באמת הפנימית שלך, שם אתה פוגש את הקדוש ברוך הוא. ובן אדם שמרגיש את זה, ומוכן להמשיך לחיות את החיים בלי הנקודה העמוקה הזאת, זה יחזור שוב ושוב. אם תתעלם ותתעלם, זה לא יעזור. זו זכות וזאת עוצמה לחיות חיים כאלה. אחד הקוריוזים האישיים שלנו זה איך אבא היה מוסר לי דשים בתוך מהדורת חדשות הכי פורמלית של כל ישראל, שרק אמרנו שזה בחטא ועין וזה מירושלים. אז היינו מטעמים מראש, תראי, בגלל שבחלק ממהדורות החדשות אומרים את הטמפרטורות שיהיו, נכון? לא בכולם. והארץ צרה וארוכה ומתחיל מהגולן. אוקיי, הדש שלי מאבא האוהב היה נקרא דש בגולן. איך זה הולך? מתחילים את הסשן של הטמפרטורות בגולן. סליחה, בגולן מ-28 מעלות עד. אם היה בגולן כחכוך בגולן, זה דש בשבילי וסימן שאבא חושב עליי. דש לאח שלי אורן היה נקרא דש בערבה, אותו סיסטם בערבה, בערבה, ואז הוא חושב על אורן, והייתי לפעמים סופרת למי מוסרים יותר דשים, בגולן או בערבה. אבל בפעם האחת והיחידה שלקחתי את אבא שלי לרבנית קניאבסקי, עליה שלום, זה היה ערב ראש השנה, באותה שנה היא נפטרה בשבת סוכות, זאת אומרת שלא ידעתי שבעוד כמה ימים כבר לא יהיה לי את מי להראות לאבא, רציתי להראות לו מי עושה לבת שלו חוג יהדות כבר 16 שנה, והוא עלה למעלה. החדר שלה, לבית שלה. לבית הפשוט של השני חדרים ומרפסת, כמו שראית אותך כותבת איפשהו. נכון, היא מיד הסברתי לה מה אבא עושה, מה הוא עובד. ואז היא ברכה אותו בברכה, אפרת, זה כיף להגיד אפרת, שנראה לי שהיא לא ברכה אף אחד, אף פעם. היא הסתכלה לו בעיניים, קלטה את הקול הרדיופוני שלו, והיא אמרה לו, אני מברכת אותך שתזכה להיות זה שיודיע ברדיו, שהמשיח הגיע. וואו, באמת זו ברכה. סתרי לכל ישראל מרושלים, שלום רב, פקקים בכביש אחת, משיח הגיע, אל תגיעו לאזור. ועוד גבי ינון, ינון משדר את זה. בדיוק, תהילים עין בית, ולפני שמש, ינון שמו. כן, אז אבא ואמא, אבא שלי תמיד זרם, זאת הייתה השאלה שלך, וכן התחבר, הוא מאוד מתעניין, הוא הולך לאורי זוהר הרבה פעמים עד רגע זה, הוא מברר ומתעניין, מה זה הדבר המוזר הזה של אדם עומד מול כלום, מדבר אליו ומרגיש שהוא אמיתי, אבא שלי המון מתעסק עם היהדות, ואת יודעת, לימדו אותי דווקא באוניברסיטה, למדתי תרפיה בגשטלט, שזו תרפיה מדהימה, ולימדו אותי שאם אדם מתעסק עם משהו, סימן שזה מדבר אליו. אבא שלי אדם מאוד רוחני, ואבא שלי אדם מאוד עמוק, ואימא שלי, אני רוצה להגיד לך משהו על אימא שלי, שהרבה פעמים היום כשאני כבר סבתא בעצמי, אני קולטת כמה יסודות יהודיים עמוקים באו לי דווקא מהאישה הזאת שילדה אותי, שהיא מאוד חילונית, היא מאוד... אבל יהודיה? את יודעת, כן, כן, אבל היא לימדה אותי להתבונן על הטבע, היא לימדה אותי לראות בכל פרח את הפרט האלוקי של מה רבו מעשיך האלוקים. את יודעת מה? שניהם מאוד עמוקים ומאוד רוחניים, פלא. כן, שיצאה. כן. בת כזאת. נכון. הזכרת קודם שאת חוזרת בתשובה ראשונה, וככה לא מעט זמן אתם מנהלים מהמשפחה שאת דתייה ובעלך לא דתי, ואיך הוא מתחיל לחזור בתשובה? אני חושבת שהוא בדק את הסיפור היהודי התורני בעצמו, כמו שגבר אוהב לוגית, לעשות, אוהב לעשות, לו. בדיוק, ואני חושבת שהוא יראה לבד, והוא ראה באופן חד משמעי את האמיתות של הדבר הזה, את הבית היהודי שיכול להיבנות מזה. היום לפעמים שאני רוצה להצבן אותו, אני אומרת לו, די, גמרנו, אני חוזרת לתל אביב, תעזוב אותי מכל השטויות האלה. הוא תמיד עונה לי בכזה רוגע. מה הוא אומר? תחזרי, תלכי לאן שאת רוצה. אני פה, זאת אמת התורה הזאת, והרבה דברים יהודים אפשר ללמוד ממנו. היה כאן צמחייה, והייתי רצה, יש פה מעגלים, את הילדים אוהבים עם בימבות, ללכת מסביב, מסביב. יואו, איך אהבתי את זה? ונתנו לכם ללכת לעזור של האולפנים? בטח, הייתי מסתובבת חופשי, אבא שלי היה באולפן, בחדר קריינים היה פה, ואז הייתי הולכת לבד, הייתי הולכת,
רק עד שם היה מותר לי. פה יש גשר, את מכירה את הגשר מאחור? לאולפנים, לכל האולפנים. מדהים, נראה לי גבוה ומפחיד כזה. בתור ילדה. תגידי, אפרת, את מרגישה שהפסדת משהו שעזבת את העולם החילוני? אני מרגישה, ואני אומרת לך את זה במודעות מלאה, שרק הרווחתי. אחת העצות המרכזיות שלך לאנשים שחוזרים בתשובה זה לא למחוק את העבר. אבל לפעמים חוזרים בתשובה כי לא היה טוב בעבר, או לפעמים עשינו כל כך הרבה טעויות בעבר שלא רוצים להיזכר. למה זה כל כך חשוב לא למחוק את העבר? את יודעת, אני לפעמים עם עצמי מציירת גרף של החוזר בתשובה. אני יכולה לסרטט לך בדיוק באיזה שלב הוא כיסנה את העבר שלו, באיזה שלב הוא התגעגע אל העבר שלו, וזה תהליכי. זאת אומרת, אי אפשר למצוא אדם בנקודת זמן מסוימת. מה שאני רוצה להגיד זה שיש מקום בתשובה שמבכה על העבר ומבקש קלין כזה של משהו חדש. ויש מקום מאוחר יותר שפתאום רואה שאנשים שהיו שתולים לנו שם בילדות הם אנשים טובים, והם לימדו אותנו המון המון דברים ללכת איתם קדימה. אדם הוא נוף ילדותו, אני לא הראשונה להגיד את זה. הדרך שבה אתה מאמין ובה אתה בקשר עם הקדוש ברוך הוא, היא תולדה של מה שעשית, גם אם זה היה טוב וגם אם זה היה רע. למחוק את זה, א', זה לא ריאלי, אז חבל. להתמודד עם זה, לדבר על זה, לקחת את זה למקומות טובים, זה ודאי כדאי. אז אנחנו לא נולדים כאן ונשתלים מהירח. יש לנו התמודדויות וודאי כדאי לנצל אותם לעבודה פנימית, בטח לעבודה תשובתית. היום את מרגישה חרדית? לגמרי. לגמרי? אני חושבת שיש שלב שאתה, כאדם חושב, הרי מה זה בעל תשובה? הוא מסתכל על מה שהיה לו בילדות שלו, והוא בעצם אומר, אני רוצה אחרת, או גיליתי תגליות חדשות, אני הולך אל עולם חדש, אני אגב לא תמיד מכיר, יש שם רגעים של אכזבה, יש שם רגעים של אור גדול. אז מי אני? או לבחור באיזה זרם אני אהיה? כן, אני מאוד אוהבת את הציבור החרדי, אני יודעת בדיוק מה טוב בו ומה פחות טוב בו. ואת מרגישה חלק ממנו בוודאות. יש לי טור שאני כותבת כל שבוע בעיתון החרדי, יתד נאמן. הציבור הזה אהוב עליי, אני רואה בו המון מעלות, אני אוהבת להיות חלק ממנו, אני רואה איך הם מקבלים את הכתיבה שלי, שהיא לא תמיד חרדית by the book, אלא היא המון רגש ולבביות. קצת לפעמים שאני שולחת את התורים האלה במייל לחברות חילוניות שלי שעבדנו יחד בידיעות, אז הן אמורות לי, וואי, זה ניו ז'ורנליזם ביתד נאמן. זה ציבור מדהים, זה ציבור שיודע להעריך, זה ציבור שיודע ללטף בעלי תשובה כשהם עומדים בכללים של הציבור החרדי. יש לכל בעל תשובה רגע כזה בחיים שהוא מנסה לשנות את הציבור החרדי, או להביא כל מיני חידושים, חלקם מתקבלים, חלקם לא, אבל בעל תשובה צריך לדעת שהעולם התורני היה פה הרבה לפני שהוא הגיע, ומאז משה רבנו ועד היום, הציבור הזה עבר מספיק תהליכים, אפשר לשנות, אפשר לשפץ, אפשר להעיר ולהועיל. אני תמיד שוחקת עם חברות שלי שכשבאתי לרשום את הילדים לחדר, לא רחוק משיכון ההיא בבני ברק, ואמרתי, היו לי, אחד הרבנים מסתובב ושאל אותי, כן גברת, מה את רוצה? אז אמרתי לו בכזאת תמימות, אני באה לראות אם זה מתאים לי שהילדים שלי ילמדו פה. כמו שהייתי באה ברמת אביב ובדקתי אם הגן מתאים, אם מתאים לי מבחינה אנתרופוסופית, אם יש פה מספיק צעצועים מעץ. אז קצת לימים, אני יודעת איזה בדיחה זאת הייתה לבקש ממנו לבדוק אם זה מתאים לי או לא, אבל אני יודעת שדורות של יהודים כבר גדלו כאן, ודורות של שומרי תורה ומצוות, יש תמיד מה, את יודעת, להוסיף בכינמון של התבלין, אבל הם יודעים מה הם עושים, ואפשר לסמוך על זה. ואת יודעת, לפחות מבחינתי, אחת ההוכחות שבאמת את חלק מהציבור החרדי, זה ששני הילדים הגדולים של הבן והבת, מתחתנים עם נכדים של ראשי ישיבות. נכון. זאת אומרת, העובדה שילדים של חוזרים בתשובה, מוטמעים לחלוטין. אני רוצה להגיד לך שאני מרגישה בין החברות בעלות התשובה, שהן בחתך הגיל שלנו, שפעם היו אומרים, את ניסו כל הדרך כשחזרנו בתשובה, אתם תהיו סוג ב', תמיד תהיה לכם סטיגמה, סטמפה, you name it. אני לא מרגישה את זה. אני, כמו שאמרתי קודם, אם אתה יודע מה לעשות, איפה לעשות ואיך לא להציק, אז נכון, את יודעת, הרבה פעמים אני שואלת בני משפחה של המחותנים שלנו, מה? כשבררתם על השידוך, איזה שלב חשוב זה? ידעתם שאנחנו בעלי תשובה? ברור. ידעתם שגדלתי בתוך התקליטייה? ברור. זה לא הפריע לכם? אז הרבה פעמים אני מקבלת מאנשים חרדים מבית של שנים. אני לא מבין בכלל את השאלה שאת שואלת, גברת ברזל. זאת אומרת, זה גם הולך ומשתנה. יש לי הרבה חברות של ילדים שלהם נשואים עם חרדים מבית. די כבר עם זה. פסה, יאללה. הייתי פה עם הילדים לפני שבועיים, כשהייתה יום הולדת לאבא, איך הם שיחקו והתחבו בפנים. זה פשוט מדהים, זה עוצמה.
כמה מוזיקה, כמה שמחה. תארי לך מחזירים דיסק למקום הלא נכון. אוי ואבוי, הוא צועק, הוא צועק, הוא מיד מביע את דעתו. עוסקת המון בקירוב, שזה ממש מתקשר למה שאנחנו מדברות. ואת אפילו מרגישה שאת גשר בין העולמות. תסבירי. אני באמת מרגישה ככה. יש איזה משפט. אבל להגיד שאני גשר זה אומר שהציבורים האלה מאוד מקוטבים, כן? נכון. זה להגדיר אותם כמאוד נפרדים. נכון. יש לנו מטרה לעבוד על הגשר הזה, כי אנחנו עם אחד, ויש המון אהבה, וכשיש חוסר ידע או חוסר קרבה, את המשפט הכי בנאלי הזה, כשחרדי פוגש חילוני ומדברים כמה דקות, ואז אומר להם, חבר שלא כל החרדים כמוך. אז די כבר, זה באמת לא ככה, ואנחנו עמלים על זה ב-wishful thinking שלנו, וגם במעשה של היום-יום המון. אז כן, אני מרגישה שאני גשר. ומה זה אומר מבחינתך להיות גשר? זה אומר שאני צריכה שיהיה לי, שתהיה לי הרבה סבלנות כשאני מדברת עם נשים חילוניות שמתחקרות ומתעניינות המון. התקשורת, כמה סדרות יש עכשיו על שבאבניקים וכל מיני, תמיד שזה בא בקטע חרדי, אני מרגישה שזה כבר די, כבר זה לאוס, אבל הציבור החרדי מעניין את הציבור החילוני, אנחנו מרתקים אותם, ויש על מה. וכשאני יושבת גם עם נשים חרדיות וגם עם נשים חילוניות, תמיד אני אוהבת לתת את הטאץ' לצד האחר הזה. וזה קורה לך לפעמים שעם חרדיות את קצת חילונית יותר, כמובן לא באמת חילונית, אבל כאילו מרשה לעצמך להיות, נגיד, נקרא לזה אולי יותר ישראלית, יותר משוחררת טיפה, ועם חילוניות עד ככה, או שבדיוק הפוך. אני חושבת שאני באיזשהו מקום על הגשר באמצע, שאני, זאת אומרת, יש הרבה הרצאות, אפרת, שיושבות בקהל חילוניות וחרדיות ביחד, ואני לפעמים אומרת לעצמי, איך הן מקשיבות, קפה מדרש, זה מקום נפלא כדי לדבר עליו, איך הן מקשיבות לאותו חומר והכל עובר בשלום? כי לב של אישה הוא לב של אישה, ולב של אימא הוא לב של אימא, וזה רק מראה לי עוד יותר בעומק של העניין, כמה התורה והנגיעות הרוחניות שלה הם אדם באשר הוא אדם. דיברת עכשיו על לב, אפרת, ועוד משהו שאת עושה, דיברנו על עיתונאית, דיברנו על מרצה, עוסקת בקירוב, עוד דבר אחד זה מטפלת, מודעות יהודית. מה זה בעצם מודעות יהודית? אז אני צריך לחדד את ה-definitions, את יודעת, אני יועצת רגשית, והנושא הזה של להיכנס אל סדר פנימי, שלפעמים יש תקופות כאלה של בלבלות, בטח אצל נשים. אגב, אני פוגשת בקליניקה נשים חילוניות ונשים חרדיות מכל הקשת, זה בכלל לא משנה. יש עולם פסיכולוגי שלם בתוך העולם היהודי, וגם תוך כדי לימודים אקדמיים, כשהייתי נתקלת בחומר שהיה מוכר לי מהתורה, הייתי אוהבת לעשות את ההשוואות האלה ולראות את איך פרויד, להבדיל, אחרי שנים רבות, פריץ פרלס, יונג, אדלר, בעצם מיישרים איזשהו קו עם הרבה משפטים שהגמרא עוד מדברת הרבה קודם. אז לשבת מול אישה ולעזור לה לעשות סדר בפנימיות שלה, ולדעת שאת באה ממקום של תורה וחזל, לי אישית בתור אדם שאוהב נפש, זה עושה לי טוב, כי את יודעת שמי שברא את העולם גם ברא את הפנימיות של האדם, מי שברא את הגוף, גוף, נפש, זה הכל הולך ביחד, וזה קסום בעיניי. ולמה את הולכת בעצם גם לתחום הזה? אוקיי, את עיתונאית, גדל בבית של אנשי תקשורת, ואת מרצה, בסדר, זה גם הרחבה, אפשר להגיד, של הדבר הזה. איך את מגיעה לתחום הזה של הייעוץ והטיפול? אני חושבת שאני מאוד אוהבת אנשים. את יודעת, הרבה נשים אומרות את זה, ולא עושות משהו קדימה עם הדבר הזה, אבל זה בתוכי, אולי בגלל שההורים שלי היו גרושים והייתי צריכה לחבר ביניהם, אולי בגלל, הנה, שהייתי ילדה באנגליה, אבל הייתי ישראלית מהארץ, אז הייתי צריכה לחבר את זה. חזרתי אחרי שגרנו שם, היו לי תמיד שגיאות כתיב בעברית, כי את כיתה א', ב', ג', השנים המשמעותיות, פתאום הפסדתי כאן וגדלתי שם, והנה אני שוב מגשרת בין זוגות, שרבים וקשה להם, בין נשים שמתלבטות ומתחבטות וקשה להם. אני אוהבת להיות את המקום המכיל הזה. יש משפט שדווקא פעם אחד העיתונאים בארץ כתב איזשהו מאמר אישי, וזה מדויק לי, המילים האלה. והוא קרא לידיעה הזאת, היכולת להכיל מורכבות. ואני חושבת שזה אנחנו, אנשים שיכולים לקחת
המון המון דברים ביחד, וליצור מהם מרק אלוקי, איך הרבנית יפה, אשתו של הרב יפה, עליו השלום שנפטר רק לא מזמן, תמיד היא באה אלינו הביתה, ואנחנו באים אליהם לרכסים, והיא עושה מרק או קציצות, היא אומרת לי, זה מרק אלוקי, אלה הם קציצות אלוקיות, רק אלוקים יודע מה יש כאן בפנים. אז כשמרכיבים משהו שהוא מורכב מהכל, אפשר לחיות יחד עם קונפליקטים משפחתיים, עם קונפליקטים אישיים, אנחנו כל כך יצורים שיכולים להמון באינטלקט שלנו, אז חבל לא לקחת את זה למקומות טובים ולהישאר במקומות כאובים. יש לכם בפרט 8 ילדים, ברוך השם, את סבתא גם לנכדה אחת. נכון. הילדים שלך כותבים מכתבים לאלוקים? וואו, אני לפעמים חושבת על ילדים של בעלי תשובה בכלל. כי אנחנו באנו... זה מקום אחר, לגמרי. מקום אחר, אפילו דיברתי קודם עם המאפרת על הילדים. איך הם רואים את האמונה? איך הם תופסים את הקשר עם הקדוש ברוך הוא? אז זהו, הם לא חווים את האורות המנצנצים של בעל תשובה הגיע אליהם אל עולם התורה. לפעמים אני חושבת שבתור הורה, יש לנו בעלי התשובה, איזו חוצפה יש לדבר בשם כולם, אבל החמצה של יואו, את הנצנצים שאמא ואבא ראו, אתם, כדאי לכם גם לראות, אבל איך אתה מייצר את זה? אז בוודאי שכל ילד יש לו את היום שהוא נולד אל תוך העולם הזה, ואת השלבים שהם יעברו בתוך החלקים של האמונה שלהם, אבל אני חושבת שילד רואה איך אמא מבשלת, וילד רואה איך אמא מתפללת, וזה יום, את יודעת, לפעמים... אני לצערי לא נמצאת הרבה בערב בבית, אבל כשאני כן מרדימה אותם לפני שאני הולכת, אז הרבה פעמים גיליתי שאם את מתפללת ערבית ליד הילדים שמשנים, א', הם נרדמים נורא מהר כזה משעמם אותם, אבל שמעתי את אחד מהם לוחש אחד לשני תוך כדי שאני ב-18, אמא באמת מתפללת. וזה עובר עליהם בנימים של, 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 שלהם. יש להם, הם ילדים של בעלי תשובה, הם עושים מסע אחר, וכיף להם לפעמים, אני אומרת הרבה מהמחברות שלהם, הרבה חומר תורני שלי חסר. ואת אפרת, כותבת עדיין מכתבים לאלוקים? אז אני רוצה להגיד לך שהקשר שלי איתו, לאו דווקא מכתבים, אני הרבה כותבת בתור את מה שהלב שלי אומר, וזה ביבליותרפיסטית, אני צריכה לשלם להם, לא הם צריכים לשלם לי, אבל אני בקשר נפלא איתו, אני בוכה לו בשניות, אני אוהבת את הקשר הולך ומשתנה איתו, גם את בעלי תשובה הרבה מתגעגעים לקשר שהיה להם בתחילת התשובה, אבל הקשר הולך ומשתנה, וכשאנחנו קשובים בדופק להלך רוח החדש הזה שלנו איתו, אז אנחנו ממשיכים לרקוד איתו בדואט, וזה בסדר. כל אחד עובר את המהלכים שלו עם הקשר שלו עם אלוקים, תקופות יותר שקטות, תקופות יותר רועשות, אנחנו תמיד איתו בקשר, כן. אפרת, מאחלים עוד המון שנים של הרבה דברים טובים. אמן. תודה רבה שבאת אלינו. אמן, תודה רבה.